שלום לכל ידידינו, בוגרינו, תלמידינו באשר הם. בפרשת השבוע אנחנו עוסקים באחת הסוגיות שאנחנו עוסקים בתקופה של המלחמה בה אנו נמצאים, מלחמת חרבות הברזל, והיא המסע אל הבלתי נודע. אנחנו לומדים את זה גם מתחילת הפרשה וגם מסוף הפרשה. זה אחד הנושאים שאדם תמיד נמצא באיזשהו מבוכה או ספק, והשאלה אם הוא מתמודד עם זה או לא מתמודד עם זה. מצד אחד חז"ל אומרים שאדם ניכר גם בשעת כעסו, ומצד שני אין תופסים את האדם משעת צערו. אבל כשאנשים הם גדולים, כשמדובר על תקופה גדולה, בהחלט זה משנה כיצד האדם, כיצד הציבור מגיבים כשהם הולכים אל הבלתי נודע. כפי שאמרנו, אברהם אבינו הולך אל הבלתי נודע כשמדובר בניסיון העקדה, ושם הוא באמת הולך אל הבלתי נודע משום שהוא כל כולו מלא ספקות, כמו שחז"ל מתארים שהשטן בא והתחפש כזקן, התחפש כנהר שאברהם היה צריך לעבור, הצווארו, כל מיני ניסיונות שבעצם אברהם שמר את זה בתוכו. אבל גם אברהם וגם יצחק, נאמר על שניהם והילכו שניהם יחדיו, גם מפני השאלה שגם יצחק שואל, היה עשה לעולה, שגם זו שאלה. אלא כשאברהם עונה לו בלשון כפולה, אלוקים יראה לו עשה לעולה בני, חז"ל אומרים שהוא רמז לו גם על האפשרות שזה אתה תהיה, ובכל זאת הילכו שניהם יחדיו. גדולתו של אברהם ואחר כך של יצחק זה שהם הולכים אל הבלתי נודע, יש שאלות, אבל זה רצון השם. ובאמת, המדרש מספר שלאחר שהמלאך אמר לאברהם, אל תשלח ידך אל הנער, אז התפרץ אברהם ואמר, ריבונו של עולם, אני לא מבין, פעם אמרת לי, הרבה זרעך, כה יזרעך, פתאום אתה אומר לי, עלהו לעולם. המון שאלות. עכשיו פתאום אתה אומר לי גם לא להעלות אותו? ואז בעצם הקדוש ברוך הוא גילה לו, וכפי שמובא במדרש תנחומה, ש מה הקדוש ברוך הוא, כלומר אברהם שואל, בנו של עולם, אדם מנסה לחברו שלא יודע מה בליבו של חברו, אבל אתה שאתה חוקר ליבות וכליות, היית צריך לשאול אותי, לעשות לי כך? לא ידעת שאני אקריב את בני ואני מזרע את זה שחטוב אל לב שלם? אמר לה הקדוש ברוך הוא, להודיע לאומות העולם שלא על חינם בחרתי בך. כלומר, לפעמים זה חלק מרצון השם להוכיח לעולם למה עם ישראל הוא העם המוכן ללכת בדרך השם, גם כשזה עולה במחיר מסוים. תשובה אחת. תשובה שנייה, מביא בעל צרור המור, סבו של אשתו של רבי יוסף קארו, שהקדוש ברוך הוא בוודאי יודע, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שזה שמנוסה יוציא אל הפועל את מה שכבר הוא מסוגל. שתי התשובות האלה בעצם מתאימות גם לתקופתנו. הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא מעם ישראל את ה מסירות נפש, את הקידוש השם, מה עם ישראל מוכנים לעשות בשביל לקדש שם שמיים, איך אנחנו עוזרים אחד לשני, איך אנחנו מוכנים ללכת להילחם. הנושא לא פשוט. בזה גם אומות העולם פתאום רואים איזה עם, אי אפשר לסמוך עליהם, אבל באיזשהו שלב לעתיד לבוא זה אכן ייאמר. כלומר, אנחנו הולכים אל הבלתי נודע, יש שאלות, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא מתוכנו את היכולת האמיתית הפנימית שלנו. למרות שאנחנו הולכים אל הבלתי נודע, נדמה שאפשר להגיד עכשיו שהתקופה הזאת היא רמה אחרת של הבלתי נודע. לצערנו, דור ההורים שלנו, או הסבים והסבתות, שהלכו אל הבלתי נודע בשואה ובעוד צרות בדורות קודמים. היה להם תנאי התגוננות אחרים, לצערנו הרב, אם בכלל היה להם. אנחנו זוכים היום, אנחנו הולכים אל הבלתי נודע, אבל ברוך השם אנחנו במדינה, יש לנו צבא,
יש אנשים שיכולים להתמודד, לתרום ולתת, זה שונה. וככל שהדור גדול יותר, ככל שהתקופה גדולה ביותר, הקדוש ברוך הוא בהחלט מנסה אותנו שנוציא לפועל את הגדלות שלנו. אז שנזכה לעמוד במשימה הגדולה הזאת, ושנזכה באמת להוציא לפועל את מה שעם ישראל הוא אמיתי, ולא כמו שלצערנו חווינו בשנה האחרונה, אלא עם ישראל מתגלה בגדולתו למרות הקשיים, למרות המחיר הכבד שלצערנו אנחנו משלמים על כך. יהי רצון שכל אלו שמסרו את נפשם, כל אלו שנפצעו, וכל עם ישראל שעוזר בחיי היומיום, יעלו באמונתם, והקדוש ברוך הוא ישתמש בזה כסיבה למחוץ את אויבינו, ובעזרת השם שנדע אחר כך מה קורה איתנו ובגדול. שבת שלום ובהצלחה לכולם.